שלום לכולם, שלום לחברי הפאנל. יש לנו שעה, יש לנו שעה לפתור את הבעיה של הנשים הבדואיות ושילובן בשוק התעסוקה. קוראים לי דוקטור נוזהה אלעוסאילה. אני מנהלת תוכנית סאווה ביסודה של קרן קורת בישראל. זו תוכנית של מתן שירותים פיננסיים לנשים הבדואיות, ואנחנו עובדים בכל המדינה. אני גם חברת סגל בכיר בבית הספר לעבודה סוציאלית, אני עובדת סוציאלית במקצוע שלי וחוקרת. שלום לכולם, שמי מיכל פינק, אני סמנכ"ל אסטרטגיה ותכנון מדיניות במשרד הכלכלה והתעשייה, ורציתי קודם כל להודות למארגנים שהזמינו אותנו היום לכאן. אירוע מאוד מאוד חשוב, אנחנו הגענו מהבוקר כדי להקשיב באמת לכל העדויות של הנשים, זה היה ממש מרתק, נמשיך להתייחס בהמשך. שלום לכולם, מרחבה ללכול. שמי רימה אבו עסה אבו אל-חסן, אני סגנית ממונה מחוז דרום, משרד הכלכלה. בוקר טוב לכולן, שמי בני צרפתי, מנהל תחום תכנון ובקרה במשרד החקלאות. רק אגיד על רימה, שהיא נבחרה לאחרונה להיות אצלנו במשרד סגנית מנהל המחוז של כל מחוז דרום, והיא אישה הבדואית הכי בכירה אצלנו במשרד, לדעתי בממשלה בכלל. סוף סוף אנחנו רואים נשים גם בעמדות ניהול ובתפקידים בכירים, אז כל הכבוד ובהצלחה, כן, כן. אז תכף כשאנחנו כאן, אוקיי. אני רוצה להתייחס לתוכנית סאווה שאני עומדת בראשה. אנחנו מדברים על תוכנית שפועלת כאן בדרום 12 שנה. ההתחלה הייתה כאן בדרום ב-2011, זה התחיל גם לגדול ולהתפתח לכל המדינה. החודש, או בחודש ספטמבר, אנחנו נתנו את ההלוואה 10,000 לנשים ערביות, ובסכום של 75 מיליון שקל בצורה של הלוואות לנשים לפיתוח עסקים. אנחנו למדנו גם שהעיקרון האסטרטגי בפיתוח עסקים או עסקים זעירים הוא החלופה הטובה לשילוב נשים בתעסוקה, כי לקלוט אותם כנשים שכירות לפעמים זה מאוד קשה. אנחנו גם למדנו מתוך הניסיון שלנו, כשיש כוח אדם ויש צוות, אז יש עסקים זעירים. כשאין, אז אין. ואנחנו מתמודדים עם הרבה אתגרים, גם של כוח אדם וגם של תשתיות, חלק מהאתגרים האלה התייחסו אליהם. אני אשמח לשמוע מכל אחד וכם, מתוקף התפקיד שהוא נמצא בו ומתוך הארגון שהוא מייצג, איזה אסטרטגיות אתם נוקטים על מנת לשלב נשים בשוק העבודה? ב-2005 שיעור תעסוקת נשים במגזר הבדואי היה 6%, ב-2011 16%, היום ב-2018 25%. זה לא מספיק. אבל יש כאן שיפור, והשיפור הזה נובע בין היתר ממעורבות מאוד גדולה וחשיבות שאנחנו רואים כממשלה את הנושא הזה של תעסוקת נשים, שאנשים תוכלנה לצאת מהבית, להשתכר, להיות עצמאיות. והעצמאות הזו והחשיבות הכלכלית הזו הוא דבר שבעצם גורם להרבה משרדי ממשלה לעבוד בשיתוף פעולה, במקרה שלנו כמשרד הכלכלה, שבעבר גם היה אחראי על התעסוקה, והיום משרד אחר, עבודה ורווחה, ואנחנו ממשיכים לעבוד ביחד, מטפלים גם בצד היצע מקומות העבודה או היצע עובדים, וגם בצד הביקוש. משרד העבודה בעצם מטפל בכל הנושא של היציאה של נשים. ישב פה מחמוד מריאן, בריאן 70% מהפעילות היא דגש על נשים, 20 מיליון בשנה. הנושא של מעונות יום, הוזכרו כאן 5 או 6 בסרט מעונות יום, אז כרגע יש 10 מתוך תוכנית בנייה של 21 מיליון, כשזה מסתכם ב-50, 21 מעונות, שזה 58 מיליון. זאת אומרת, יש פה בהחלט הבנה של כניסה לשוק העבודה, שנשים חייבות את התשתית. בצד שלנו, בצד של משרד הכלכלה, במקום שמייצרים את מקומות העבודה, יש מגוון כלים על הנושא של אזורי תעשייה. כרגע מושקעים 140 מיליון שקלים
במגוון אזורי תעשייה, כאשר רימה תרחיב, אני חושבת על על הפרטים בנוגע לאזורי תעשייה, אבל עסקים קטנים ובינוניים, קרן סאווה שאת מייצגת, שהיא שיתוף של קרן קורת ביחד עם משרד הכלכלה והתעשייה, סוכנות לעסקים קטנים, תמכה, אם אינני טועה לאחרונה, ב-200 נשים בהלוואות, קצרות טווח, יותר מ-200. אנחנו מדברים כאן בדרום על 2,300 נשים שקיבלו תמיכה מתוכנית סאווה של קרן קורת, כן. עכשיו, הסוגיה של עסקים קטנים ובינוניים, יש כאן את מרכז מעוף של הסוכנות לעסקים קטנים, מנהלת אותו גם אישה בדואית, ג'לילה אל-קרנאווי. מאוד חשוב העניין הזה, לא סתם רימה על אזורי תעשייה וג'לילה על העסקים קטנים, כי מאוד מאוד חשוב שאנשים תמצאנה את השפה המשותפת עם מי שכבר עשתה את זה, עם מי שכבר יכולה לסייע להן לצאת לשוק העבודה. אנחנו מדברים על מסלולים לתמרוץ מעסיקים, מסלולי תעסוקה שבהם אישה בדואית מקבלת 27, המעסיק מקבל 27.5% מהשכר, יותר מרבע מהשכר במשך 30 חודשים, כאשר מתמרצים בעצם אותו להעדיף להעסיק אישה בדואית על פני כל אחד אחר. זה יכול להיות גם במגזר היהודי, במקומות יותר מרוחקים מהיישוב, אבל גם בתוך היישוב. ואנחנו בעצם מעודדים הקמה של אזורים, כמו אזורי תעשייה צמודי יישוב, או עסקים שיגיעו לעבוד במתחם האזור של היישובים, על מנת שאותן נשים תוכלנה לעבוד בסמיכות ליישוב. לאחרונה יצא מקצה של 25 מיליון שקל, כל קורא למפעלי תעשייה שיבואו לשבת במתחמים צמודי יישוב. עכשיו הגישו את המעטפות, ההצעות נמצאות בבדיקה, אבל היו לא מעט הצעות, אני לא יודעת את המספר המדויק, אנחנו עוד לא יודעים כמה עברו תנאי סף, אבל להקים ב-25 מיליון שקלים מקומות תעסוקה צמודי יישוב. אני ארחיב עוד מעט בהמשך על מה עוד יש לנו, אני חושבת שאזורי תעשייה ניתן לרימה, ואני אמשיך על דברים אחרים עוד הלאה. לגבי האתגרים, קודם כל, הדברים באמת לוקחים זמן. למשל, להקים אזור תעשייה, זה לוקח זמן, זה תהליך ארוך. זה תהליך שבו גם יזמים צריכים לעלות לקרקע, לפעמים יש בעיות עם סכסוכים או שיוך קרקעות, או דברים שלוקחים הרבה מאוד זמן, וזו בעיה, כי אנחנו רוצים להביא פתרונות מהירים. בנוסף, יש כאן עניין של שאלה, האם באמת אנשים יכולות להיות כבר בשלות לצאת מהיישוב, או נמצאות במקום שבו אנחנו צריכים להביא, סליחה, מקומות עבודה יותר צמודים ליישוב, להביא מעסיקים שיקימו את אותם מקומות העבודה, או להצמיח אותם מלמטה. אלה דברים שהם לא קלים, הם לא פשוטים, צריך להבשיל את השטח לעשות את זה, וזה בהחלט מאתגר. כן, לא, כנראה לא עובד. נשמח שגם רימה שתשתף אותנו באסטרטגיות שהארגון שלך, שאת מייצג אותו, שהוא נותן על מנת לשלב את הנשים בשוק העבודה, ומה האתגרים שאתם מתמודדים איתם? טוב, משרד הכלכלה שם דגש לעצמו לעודד את האישה הבדואית לצאת לשוק העבודה. הוא רואה את הדבר הזה דבר חשוב מאוד על מראה נוסף המשתמע, אבל יש הרבה מחסומים ולצאת רחוק מהבית. אז אנחנו משתדלים משרד הכלכלה להקים מפעלים, להעתיק מפעלים מהמרכז ומהצפון, להביא אותם לדרום. דוגמה, מפעל עוף עוז וגם סודה סטרים, שהוא מעסיק אחוז מאוד מכובד מהמגזר הבדואי, נשים מהמגזר הבדואי. אנחנו עושים את כל המאמצים לעודד ולתת סל הטבות לכל המעסיקים שמעסיקים נשים בדואיות מהמגזר פה בדרום. אם זה בהטבות בשכר או בהטבות בהקצאת קרקע מפטור ממכרז,
אנחנו רואים שהאישה הבדואית, אם אנחנו מעודדים אותה לצאת לעבודה, אז היא מודל לשינוי וגם לעודד גם נשים אחרות לצאת לשוק העבודה, וגם הילדות שלה והבנים שלה רואים בה כאדם מאוד חשוב שיוצא לעבודה ומפרנסים בכבוד. אנחנו רואים שאחוז האבטלה אחוז מאוד גבוה, בגלל שרואים הילדים, ההורים, לפעמים אבא ואמא לא עובדים, ולפעמים אבא עובד חצי משרה, עובדות מזדמנות, ושהאישה הבדואית יוצאת לעבודה, לשוק העבודה, והיא מתפרנסת בכבוד, ויש לה חשבון בנק, ויש לה ויזה, ויש לה ביטחון כלכלי, אז מן הסתם היא שותפה גם בגורל של המשפחה, וגם בתעשייה, וגם בהרכב של החברה. משרד הכלכלה מאוד חשוב לו שהאישה הבדואית תצא לשוק העבודה. אנחנו משתדלים שהמפעלים יקומו צמוד ליישובים, כמו בסודה סטרים, עדן הנגב, שגב שלום, גם רהט. יש הרבה חסמים, גם חלק מזה התרבות היא לא קלה ולא פשוט להוציא את האישה הבדואית מהמעגל הזה, אבל אנחנו עושים את המקסימום. יש הרבה ארגונים שפועלים כמו מרכזי ריאן, שהיה שייך גם למשרד הכלכלה. מעוף, שהוא מעודד עסקים קטנים, ויש לו חשיבות מאוד רבה. אני חושבת שכל אישה שיש לה רעיון או חשיבה שתחשוב, אפילו משהו שבקטן היא יכולה להקים עסק, היא תפנה למרכזי מעוף, הם יעודדו אותה, ייתנו לה הכוונה וסיוע בנושא הזה. תודה. אנחנו נחזור אלייך בעוד שאלות, אבל אני אשמח גם לשמוע מבני לגבי הארגון שאתה מייצג, ומה האסטרטגיות שאתם נוקטים על מנת לסייע לאנשים להשתלב בשוק העבודה, והאתגרים שאתם מתמודדים איתם. טוב, קודם כל שוב שלום לכולם. מבחינה אסטרטגית, מה שעשינו זה בפברואר, יצאה החלטת ממשלה, פברואר, בסדר גודל של 3.1 מיליארד שקל, תוכנית לפיתוח כלכלי חברתי של החברה הבדואית בנגב, שמתעסקת בעיקר בנושא החינוך, ההשכלה הגבוהה, תעסוקה, תשתיות והעצמת רשויות מקומיות. אנחנו רואים את חלק, את הנדבך הזה של התעסוקה כחלק בלתי נפרד מיתר הדברים שמפתחים בכלל בן אדם שיגיע לשוק התעסוקה בצורה בשלה, שההכנה לתעסוקה בעצם מבחינתנו מתחילה כבר מגילאים מאוד מאוד נמוכים, שבהם יש השקעות בכלל בפיתוח של היכולות, וכל זה מתבטא בספר תוכניות עבודה שאתם יכולים לקחת ולראות אותו שמה. במקביל, דברים יצירתיים שאנחנו עושים לטובת הנושא זה בשילוב חברת הכנסת עאידה תומא סלימן, שאני רואה אותה פה, ומקדמים יוזמות תעסוקתיות לתעסוקת נשים בשיתוף עם משרד הכלכלה, שהוא מוביל את הנושא הזה, מיכל מובילה אותו, יוזמות תעסוקתיות לנשים שיבואו ויצטרפו לשוק העבודה, והדגש הוא באמת על תעסוקת נשים. יש עוד כל מיני דברים בתוכנית החומש, כמו מרכזי ריאן, מסלולי הנדסאים, אפיק לשילוב בדואים להנדסה, ועוד הרבה תוכניות, 110 מיליון שקל לטובת השכלה גבוהה, זה ממש להכפיל את מספר הסטודנטים הבדואים, שכמובן זה כלי תומך לטובת תעסוקת המשך, ומה שנקרא עוד היד נטויה, יש עוד הרבה עבודה, כמו שמיכל ציינה, מבחינת נתונים, הכיוון הוא כיוון נכון, אבל יש עוד הרבה עבודה קשה, עוד הרבה זהה, עוד הרבה דברים לעשות, ועוד הרבה חשיבה מחוץ לקופסה. כל דבר הוא, יש דברים ויש מהלכים שעושים אותם, המהלכים בעצמם הם מהלכים לא פשוטים. אתן לכם סתם דוגמה, יש 236 מיליון שקל לבינוי כיתות לימוד ברשויות המקומיות, בתשעת הרשויות המקומיות שלנו הבדואיות,
שלרשויות מאוד קשה לבצע, לרשויות מאוד קשה לבצע, להוציא לפועל את הנושא הזה של בינוי כיתות לימוד, כמו גם בנושא של בינוי מוסדות ציבור, הנושא של אזורי תעשייה. זאת אומרת, יש כמה אתגרים מאוד גדולים שאנחנו מתכוונים להתמודד איתם, ואנחנו למעשה התחלנו להתמודד איתם, ואני מקווה שבתקופות הקרובות, חלק בתקופות הקרובות, חלק בתקופות היותר רחוקות, יישאו פירות. תודה. אני מרגישה שאנחנו מדברים ככה ברמזים על, על אתגרים, על קשיים, על קושי לביצוע, לפעמים ישנם תקציבים, אבל קשה לבצע. דיברת על תהליכים, והתהליכים לעתים הם מאוד ארוכים, בגלל כל אותם אתגרים. רמזת על לפעמים אנחנו עושים כל מיני תוכניות יצירתיים. אני אשמח להיות יותר ברורים ולא לדבר ברמזים. אני מבינה שישנם אתגרים, ישנו קושי, אנחנו מודעים לו, אנחנו לא באנו מהחלל. ואני אשמח לשמוע מכם, מהם האסטרטגיות שאתם נוקטים על מנת להתמודד עם אתגרים האלו? עובד? אני אתן דוגמה שדווקא המעורבות של... כל מי שיושבת כאן, יושב כאן, יכולה לסייע בה. אנחנו עומדים להוציא, בני דיבר על זה, בשבועות, שבועיים הקרובים, הולך לצאת RFI, Request for Information, על מנת לקבל רעיונות מהציבור ובעיקר מאנשים, על מקומות עבודה שאפשר להקים יוזמות תעסוקתיות שמותאמות לנשים. יש לנו דוגמה מאוד מאוד טובה שקרתה בחורה ובעוד מקומות ביישובים הבדואים של המטבח הקהילתי. למה זה win-win? זה ממש חיובי. בגלל שמצד אחד האישה יוצאת לעבוד, מביאה הכנסה, וגם יש אוכל טעים שהולך לבתי הספר של הבדואים והילדים הבדואים שלא אוכלים אוכל אשכנזי ואחר כך חוזרים הביתה כי אין להם חשק לאכול. וגם אוכלים אוכל שטעים להם, וגם אנשים יוצאות לעבוד, ואז הילדים נמצאים ביום לימודים ארוך, וזה באמת מודל מאוד מאוד מוצלח. אבל הממשלה בכל זאת תומכת. הממשלה תומכת. ויש כרגע מבחינתנו 10 מיליון שקלים, כדי לקרוא ליוזמות כאלה ולהקים אותם, אם זה מהסוג הזה או אם זה רעיונות דומים, יצא RFI ביחד ממשרד הכלכלה, משרד העבודה, משרד החקלאות, ואנחנו נבקש לקבל את אותן הצעות, זה ממש הולך להתפרסם בקרוב, ומאוד נשמח שגם קודם כל נשים שיושבות כאן ויש להם רעיונות, יענו לכל קורא הזה, יש פה 10 מיליון שקלים, וגם יש לנו הבנה שאם הדברים האלה יהיו מאוד מוצלחים ויהיו רעיונות אפילו ביותר מ10 מיליון שקלים, יכול להיות שאנחנו נוכל להביא לזה מימון. בוא נראה קודם כל מה עולה מהשטח. וזאת הזדמנות מבחינתנו לענות על על האתגרים, שגם זה משהו שמתאים. היא הייתה פה אמירה, גברת מהקהל אמרה קודם, אוף עוז קשה, לא מתאים. אנחנו באמת היינו רוצים לקבל יוזמות שכן מותאמות, ואני חושבת שהמטבח הקהילתי היא דוגמה נהדרת, והיינו רוצים לשמוע עוד רעיונות כאלה. מצד אחד שהאישה כן תצא לעבוד, שתביא הכנסה, אבל שיהיה כאן גם ביזנס. אז הנושא של המפעלים והקידום שלהם, בהמשך למה שמיכל אמרה, יצא באמת הכל קורה הזה על סך 25 מיליון שקל. ודרך אגב, גם המטבח הקהילתי לא אגיד את השם שלו, אבל גם מטבחים קהילתיים ניגשו לכל קורה הזה, שיוכל לקבל תמיכה של עד 30%, התמיכה תהיה, ו-70% הון עצמי, כמובן הכל בהתאם לקריטריונים. חוץ מזה, מטבח קהילתי יכול להשתתף בשכר עובדים, ב-4.17,
והרבה עושים את זה. זאת אומרת שהממשלה היא כן שותפה בנושא הזה. הנושא הזה של 10 מיליון שקל, זה באמת יראה לנו מה השטח יודע שאנחנו לא יודעים, ואיפה אנחנו צריכים לשפר את עצמנו, ואיפה יכול להיות יש איזה פינות שאנחנו בכלל לא מכירים ולא יודעים, ואנחנו נקבל מזה הרבה תובנות. נראה משהו מוצלח שאפשר להשקיע בו בהמשך, כמובן שנעשה את מרב המאמצים להשקיע בו. תראו, כלל משרדי הממשלה מחויבים. בספר תוכניות העבודה יש 14 משרדי ממשלה. האוצר תקצב את התוכנית הזאת ב-3.1 מיליארד שקל. יש את התוכניות המפורטות, כולן בביצוע, בשלבים כאלה או אחרים. כלומר, מחויבות ממשלתית יש. את הכלים יש. כל משרד נוקט באסטרטגיות שלו כדי לתגבר. משרד החינוך את שיעורי הנשירה ושיעורי הזכאות לבגרות. יתר המשרדים גם, כל אחד יש לו מדדי תפוקה ומדדי תוצאה. אני לא אעלה אתכם בפרטים, אבל כל משרד ממש התחייב מה השקל הממשלתי אמור לבצע בשטח. איך השקל הממשלתי אמור לשנות ולהביא ממקום, מנקודה A לנקודה B, את החברה הבדואית. אני אתייחס לאתגרים. באזורי תעשייה. לא מזמן הקמנו אזור תעשייה, אני לא אנקוט בשמו, ואנחנו יותר משלוש שנים לא מצליחים, שאף יזם לא מצליח לעלות על הקרקע ולבנות, בגלל שיש את הבעיות של הקרקע, למרות שהקרקע פיתח אותה משרד הכלכלה והמנהל, ניסינו להביא מפעלים, שום דבר, יש קושי, יש בעיות, אני חושבת שהאזור התעשייה, אם יקום ואנחנו נצליח להביא עוד מפעלים, הרבה נשים מהאזור הזה יכולות להשתלב בשוק העבודה ולהיות גם שותפות לתעשייה. לא רק באזור חדש, אלא גם באזורים הקיימים יש הרבה בעיות בשטח. לפעמים שורפים מפעלים, לפעמים מאיימים על יזמים, אנשי עסקים באים להקים מפעל. הוא לא היה מעניין אותו אם זה הקרקע של X, Y, Z. אני לא רוצה להתייחס, שנייה רגע, אני לא רוצה להתייחס לזה, אבל אני רוצה להגיד לך שאם לא נותנים, מנהל המפעל, אם לא נותן לו שמירה או לא נותן לו משהו, אז גם זה אחד מהבעיות שהן מאוד קשות בשטח. אני אומרת לך, אזור תעשייה שהשקענו בו המון כסף. שלוש שנים, אף יזם, גם מהתושבים עצמם, לא יכול לעלות על הקרקע. זה אחד מהבעיות של השטח והאתגרים. אוקיי, תודה. אני יושבת כאן באמת כמנחת הפאנל, אבל אני אישה בדואית, אני בת המקום, וכן, וגם את. ואני חושבת, כשאנחנו מדברים על שילוב נשים בשוק התעסוקה, זה לא בעיה שנולדה מהיום. אנחנו מדברים על תהליכים כפויים, שנלקטו כנגד הקהילה הבדואית, וחלק מההשלכות של התהליכים האלו, אנחנו רואים אותם היום. והיום הם מוצגים כבעיות בפני הקמת אזורי תעסוקה, בפני העסקת נשים. אני חושבת, בלי לפתור את הבעיות האלו, ומדינת ישראל קיימת 70 שנה, הבעיות האלו ימשיכו, ואנחנו נפגש בעוד פאנל ועוד פאנל, ואני חושבת, זה לא... אנחנו נמשיך לדבר בסיסמאות וגם אולי ברמזים. אז הבעיה של הקרקעות זה אחת הבעיות האלו, שהיא תעמוד בפני פיתוח אזורי תעסוקה, וזו בעיה שהיא לא קשורה לתעסוקת נשים, זה קשורה למדיניות. אני לא חושבת זה סמכותו של הפאנל כאן, אבל כמו שאני התחייבתי שאני אנחה את זה בנושא של התעסוקה, אני רוצה לשאול אתכם, כאילו באמת גם אם תוכלו להתייחס לנקודה הזו, אבל כשאנחנו מדברים על שילוב הנשים, אנחנו עדים, למשל, נתתם לדוגמה אזור התעשייה של עידן הנגב, סודה סטרים, קרגל, אנחנו מדברים על, נכון, זה נתן הזדמנות בפני האנשים להשתלב בשוק העבודה, אבל לפעמים הנשים מנוצלות במקומות עבודה אלו. מה אתם חושבים? איזה אסטרטגיות אתם נוקטים? האם ישנו פיקוח? הזכויות הבסיסיות של אנשים נרמסות ולפעמים הן שותקות כי הן רוצות להביא את המינימום הביתה. והשאלה השנייה, אנחנו מדברים על
על חזון של שילוב אנשים, באיזה דרגות שהם יהיו בשוק העבודה, האם הם יהיו פועלות ייצור, הם יהיו התחליף של הפועלים מהעולם השלישי, או שאני רוצה לראות אותם כמו רימה, בתפקידים מאוד בכירים ומרהלים, כן, ולא רק בעבודות הכי זוטרות שיש. אז אני אשמח לקבל את היחסות שלכם, ואם אנחנו מדברים על תכנון, אז זה צריך להיות כבר בשלבים ההתחלתיים. קודם כל, אני לא כל כך מקבלת מראש את הנחת היסוד שלך, שהמקומות האלה שציינת שקמו, יש בהם ניצול, גם קרגל, גם סודה סטרים, מקומות אחרים שהוקמו במענקי מדינה, משרד הכלכלה נתן 20% מענק במקומות האלה, ויש שם שמירה על חוקי עבודה ושכר מינימלי, גם במקומות שבהם המסלול, הזכיר קודם בנית 4.17, זה מסלול לסבסוד שכר, זה מסלול צריך להיות פה, להבנתי, גם נציג של משרד העבודה לקידום שוויון הזדמנויות בעבודה. נדמה לי שהוא כאן, אמרו לי שהוא צריך להיות כאן, ואני בטוחה שהוא יוכל להתייחס. אני יכולה להתייחס לכללים שאנחנו מגדירים כשאנחנו נותנים למפעל מענק, או למשל אותו מסלול 4.17, שצריך מעסיק להגיש 30 של האישה, להגיד כמה שכר הוא משלם, והמינימום, ברור שזה שכר מינימום, והיום כבר מסלול של 4.17 עולה גם מעבר לכך, כאשר אנחנו נותנים שליש מהשכר כסבסוד. במקרה הזה, המעסיק מגיש את בפועל, עם רואה חשבון, אנחנו לא תומכים כמדינה בשום מעסיק שבו מתבצעות אותן עבירות שנאמרות כאן. לגבי אפליה באופן כללי וכיפוח, אני מבינה שאמור להיות כאן נציג משרד העבודה, אנחנו לא מתעסקים בזה כמשרד הכלכלה, אבל בעיקרון גם הנושא של אכיפת חוקי עבודה, מוקצים משאבים לטובת מגזר ערבים, לטובת האוכלוסייה הבדואית גם כן, וגם בקידום שוויון הזדמנויות ומיגור אפליה בעבודה, עובדת הנציבות, נציבות שוויון בתביעות ייצוגיות. במקרה הזה אני בטוחה שאם תהיה פנייה אליהם בנושא הזה, הם יפעלו, הם רק באמת מחפשים מקרים כאלה, וחשבתי שהנציג שלהם יהיה כאן. בכל מקרה, ברור שאנחנו לא מעודדים את הדברים האלה. כל הרעיון באותם המסלולים ובאותה תמיכה ממשלתית, אם זה במסלולי תעסוקה, אם זה במתן מענקים למפעל כדי להקים את אותם המפעלים, אם זה בהקשר של פעילות המעוף, והמיקרופייננס עשה הוא באמת 2,600 נשים, הרעיון הוא לתמוך בהכנסה של האישה, ובעצמאות של האישה, ובוודאי לא לעודד אפליית נשים בשום צורה ואופן. קודם כל, אם יש אפליית נשים, וזה דבר חמור מאוד. היחידה שמתעסקת בזה זה יחידה של משרד העבודה, זה אגף לאכיפת חוקי עבודה. הם בהתאם, אם הם בודקים, ובאמת יש כל מיני קומבינציות שמעסיק יכול להעלים שכר, יכול לתת לאותה עובדת או אפילו עובד שכר X בתלוש להעלים את זה, יש 1,001 קומבינציות בדברים האלה. האגף לדעתי צריך לפנות אליו, לערב אותו בנושא הזה. אני בטוח שמעסיק שיקבל כנס, והכנסות הם כבדים, כנסות מנהלים כבדים, יחשוב פעמיים אם לעשות את הדבר הזה. זה פעם אחת. הפעם הזאת היא מול המעסיק. מבחינת האישה עצמה, זה חוזר למה שאמרתי לפני. ברגע שנגיע לשוק העבודה, נכניס את הרגל לשוק העבודה עם יותר מיומנויות אישיות. לדוגמה, תארים מתקדמים, תארים שאין אותם. ויש את הכלים האלה. כיוון שיש 110 מיליון שקל בתוכנית החומש לטובת השכלה גבוהה, להכפיל, כמו שאמרתי, כמעט להכפיל את בוגרי תואר ראשון. הוא ייכנס כבר לשוק העבודה בלבל אחר. אותה בחורה שתיכנס לשוק העבודה עם תואר ראשון,
ואחרי, או אפילו דרך תוכנית ההנדסאים, שיש שם 37.5 מיליון שקל, זה, לא יהיה כבר הדברים האלה של אפליה, כבר מכורח ההיצע והביקוש של השוק, מכורח כוחות המשק כבר יעלמו. זה באמת התקווה שלנו, שהנושא הזה של תחתית הייצור הוא תמיד יישאר, אבל להקטין אותו כמה וכמה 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 שיותר. כן, אנחנו כן רוצים לראות נשים בדואיות שהן נעלות, יש להן את כל היכולות, יש להן את כל הכישורים. אנחנו עוד פעם, אני אומר, וגם בשיתוף עם כל מי שצריך, כולל חברת הכנסת עאידה תומא, בוועדות שלה, כל מה שהיא מבקשת, אנחנו מנסים לעשות ועשינו. ואני מאמין בצורה חד משמעית, שעוד כמה שנים, אחרי שרוב התוכניות יפשילו, אנחנו יושבים על הרבה תוכניות, אנחנו רואים תמונה די רחבה ודי גדולה. אני מאמין שעוד כמה שנים, המקום של הנשים הבדואיות בתחום התעסוקה, יהיה במקום אחר הרבה יותר טוב. זאת התקווה. אני מצטרפת לתקווה הזו, ונקווה שיום אחד תהיה מציאותי. אני רוצה לפנות את הזרקור גם לקהל, אם הוא רוצה לפנות שאלות לחברי הפאנל. ספר צומח ברחמה, ועד היום הרשות להסדרה תוקעת את זה ברמי. אין לזה שום הצדקה, זה על קרקע שירוחם נתנה למועצת נווה מדבר. אז העניין הזה של בתי הספר הוא בעייתי, תוקעים את זה כל פעם, מורידים את זה מתחת. ולא ערן ראובני, יש לו הנחיה מיעיר מעיין, לא לקדם בית ספר צומח, וזה בעיה. הדבר השני הוא העניין הזה של בנות גומרות ללמוד י"ב בלי בגרות, והרבה פעמים עם תעודה של 12 שנות לימוד. עם זה אי אפשר לעשות שום דבר, והעובדה שצריך ללכת לכל אחת מהתוכניות של החומש, למשרדים שונים, לרוץ, זה בלתי אפשרי. מרבית הנשים בכפרים הלא מוכרים לא יודעות, אפילו אמרת IRF, אפילו אני לא יודעת איפה למצוא את הקול קורא הזה. איפה הנשים האלה ידעו למצוא את זה? שלום לכולם. רציתי לשאול בבקשה את בני וגם את רימה, כי בדרך כלל תוכנית חומש היא בשיתפות של כמה משרדים יחד. ובדרך כלל כשמדברים על תוכנית חומש, אז בסדר העדיפויות אצלם ובכלל בתוכנית, השכלת נשים, השכלה גבוהה, הכשרת נשים לשוק העבודה. שאלתי, מדוע כל שנה יש תקציב להשלמת השכלה בתוכנית הזו, ומדוע רק השנה ובצורה ביטאומית, חד-צדדית, הופסקה התוכנית? יש לנו במגזר מעל 22 כיתות היום שמחכות להפעלה. אין לי תשובה לנשים לאן הגענו בתוכנית. אני מקווה שאני אקבל תשובה שאני יכול להעביר לנשים בכיתות האלו. תודה. שלום לכולם. אני יודע שהבנתי שהמכובד שיושב מצד ימין הוא ממשרד החקלאות. וזה המשרד האחראי והאמון על האוכלוסייה הערבית בנגב. ואני רוחש כבוד גדול לשר, והוא היה בפתיחה של הקאנטרי קלאב, ואני אומר לך, עשר, אוקיי, אין בעיה. באופן אישי אני מכבד אותו, יש לו עמדות, יש לו הכל. אבל התעסוקה חשוב מאוד. זה מרכיב חשוב. אבל חוץ מזה, לפני התעסוקה, האדם צריך אוויר, צריך אוכל, צריך מים, צריך בית, צריך דרך לבית. האם אולי משרדכם יחשוב, בהנחה שנשלב את הנשים מהמגזר, איך, למי שאין רכב, איך תגיע מהכפרים הלא מוכרים למקום התעסוקה? אני חושב, אם תשאלו אותי, אם אני מעדיף בית, חדר שאני אוכל לישון בשקט, לבין
להיות מנכ״ל או סמנכ״ל, ברור שאני אבחר קודם כל בבית, קורת גג, שאני יכול לישון בשקט, ולא שאני יושם בלילה ובבוקר, אני לא יודע אם אני מתעורר על יוצא לעבודה, או שאני מתעורר על על הרעש של הבולדוזרים. תודה. שלום, לי קוראים אלהם. פשוט מאוד דיברתם על תקציבים. דיבורים הם כאלה, אני מסכימה שזה סיסמאות ובגדול. אני לא יודעת אם כל אנשים פה קיבלו תרגום, אבל לגבי מפעל סודה סטרים, כאילו, אל תתגאו בזה, זה מאוד בעייתי, המפעל הזה. אני לא אכנס את התמונות, אם את רוצה, אחרי הפאנל הזה, אני אשב איתך, אני אדבר איתך על זה. אבל אני בדרך לעבודה שלי בבוקר, לבאר שבע, אני רואה מפעלים. אני לא רוצה לילדים שלי שיעבדו עבודה פיזית. גם האנשים שנמצאות פה. מתי יהיה לנו פארק תעשייה כמו גב ים בבאר שבע? שכל הסטודנטים הבדואים שאתה דיברת עליהם, שהם יבחרו במסלול לא הוראה ולא עבודה סוציאלית, גם בהייטק. אני מנחה כבר 3 שנים בפרויקט של שער לאקדמיה. הרבה סטודנטים לא בוחרים בדואים, לא בוחרים ללכת להייטק, כי אין להם איפה לעבוד. גם לא יקבלו אותם בשוק העבודה הישראלי. זה אחד. כשמדברים על עבודה, לא רק לצאת להשתלב בשוק העבודה, גם איכות העבודה היא חשובה. עוד משהו, הנושא של מעוף שהתייחסתם אליו, מעוף ברהט הם מקסימים, אני למדתי קורס שלהם שם, אני אומרת שהם סבבה, אחלה. אבל אני רוצה שתהיה לי שם כאישה מנהלת. שיהיה לי יועצות נשים מהתרבות הבדואית, מכאן, מהמגזר הבדואי, שמדעו את השפה שלי ותרבות שלי ואת ההתאמות, ואני יודע את השפה. גם הנושא של שער לאקדמיה, הסדנאות שמקבלים אותם הסטודנטים וכל המסלול, לא כולם עוברים אותו בגלל חסם השפה. וזה לא בגלל האוניברסיטה או המכללה, אלא בגבר משהו שהיה בתיכון ובית ספר. אני אמא לארבע ילדים, אני משלמת הרבה כסף לשיעורים פרטיים בשפה עברית, בגלל מה שאני רואה במכללת ספיר. אני עובדת במכללת ספיר. כל הקשיים של הסטודנטים הבדואים ביום-יום בגלל חסם השפה. לא מצליחים להשתלב בלימודים, לא מצליחים את המכינה שדיברת עליה אלפי, מאות או מיליוני שקלים, לא מצליחים, נקלטים נניח 150, נשארים 60. למה? בגלל שהם לא הצליחו ללמוד בשפה לא שלהם. למה שלא תהיה מכללה שהמדינה תתמוך בה, שתהיה כולה בשפה הערבית? שהסטודנט הבדואי, במקום שיסע לירדן ולשטחים, שילמד פה, בנגב. וזהו, תודה. שלום, כמה שאלות לשלושת הדוברים. שאלה ראשונה למיכל פינק. ברמה הארצית נקבע יעד לכלל התעסוקה של אנשים בארץ, הערביות, 41%. מתי אנחנו נגיע ליעד הזה? מדוע הממשלה לא קובעת יעד לתוכניות התעסוקה שלה, שיהיה ברור ומספרי ובר השגה? שנית, ישנה לרימה, אבו אסה, רציתי לדעת, ישנם, תוכננו 5 אזורי תעשייה, ביניהם 1, עידן הנגב מצליח, סגב שלום מקרטע, ביר הדאז' לא קם, לא הצליח לקום, אבו גרינת פותח, אבל לא הגיעו למצב שמאכלסים אותו, תוכניות ליישובים אחרים עדיין בצינורות, איך אתם מתכוונים להתמודד עם המצב הזה? האם אותם 5 אזורים שפותחו, להזכירנו בתוכנית החומש הראשונה ולא בשנייה, ורובם עדיין לא בשטח, מה ניתן לעשות עם הדבר הזה? שאלה לבני צרפתי, כמה מעונות קמו? משנת 2014 משרד הכלכלה ותוכנית החומש אומרים לנו, יש מפתח חדש למעונות, לפי הנתונים שמסרתם לוועדה למעמד האישה, יש תקציב ל-59 מעונות, נכון לשנת 2017, כלומר לא כולל את השנה הנוכחית. בפועל אנחנו רואים הרבה הרבה פחות מזה. מה קורה, למה זה לא קורה, מתי זה יקרה? כן, אפשר. שאלה קשה אחת, אבל רציתי להגיד משהו בקשר, אני מעמותת סדרי כבר 20 שנה שאנחנו מובילות, מקדמות נשים, יזמות של נשים. אחד מהפרויקטים הגדולים זה פרויקט הריגה, את הנגב, שעדיין אף פעם לא נתמך מהמדינה, ועדיין מתמודדים בהרבה קשיים.
אבל אני גומרת גם שיש הרבה הרבה יזמות עסקים של נשים, ויש לנו כבר הרבה מוצרים של עבודות יד וגם מוצרים מקומיים של נשים, וכולם לא נתמכים באף אחד. אנחנו ניסינו דרך העבודות שלנו באמת להתאים את ההכשרות לפי הדרישות של הנשים והצרכים של הנשים. אנחנו עובדות עם גם מעוף הדרום וריין וכולם, אבל אנחנו, התוכניות שנמצאות שם גם הן לא מתאימות לצורך של הנשים. ואנחנו מנסים כמה אפשר להתאים את התוכניות שלנו לפי הצורך, ואנחנו קונים כל מיני, רק מהם, קונים מהם כל מיני הרצאות או אנשים מוכשרים, להתאים אותם בתוכניות שלנו. אבל אני מנסה כמה שאפשר עם הבנות שלנו בעמותה באמת לעודד את הנשים, והם יש להם את ההכשרה ויש להם את הרצון. את הקושי שהמדינה לא עוזרת, גם מבחינה תקציבית, גם מבחינת הכשרה, וגם מבחינת עניין מיקום של היזמות עצמה, גם מבחינת גם תיירות, שגם כל מיני דברים שפשוט נשים שמתחילות ביזמות, והן עדיין אין להן תמיכה. ואנחנו יודעות, בכל העולם, המדינה חזקה ביזמות עסקים קטנים. 70% מהכלכלה של המדינה נתמכת מעסקים הקטנים, לא מ-10% של מפעלים, שהמדינה כל הזמן שמה את כל הכסף שלה, ומשרד הכלכלה וכל המשרדים שמים את כל התקציבים שלהם רק על מפעלים. ופה צריכים להדגיש באמת, עוד דבר, אם אישה גם מתחילה ומפעילה ומתחילה להתחיל את הפרויקט שלה, גם יש את החסמים של מע"מ ומס הכנסה וכל החסמים שבאמת עדיין שהיא מתחילה, וכבר הם מפחידים אותה מכל מיני דרכים שהיא צריכה לשלם כל מיני כנסים פה וכנסים פה, ואנחנו צריכים לתת להם את מרחב הזה להתחיל כמעט 5 שנים, ואחר כך להפחיד אותם בכל מיני דברים שאתם מתחילים ככה לרוץ אחריהם. ונשים, יש נשים וגברים שסגרו הרבה עסקים רק בגלל שהם עדיין הם לומדים את העסק שלהם ואת היזמות שלהם תוך כדי העבודה שלהם, ואוטוטו ככה סוגרים להם את זה. כן, תודה. אני אתן לה, בגלל זמננו הקצוב, אני אתן לפאנל לענות על שאלות שפנו אליכם. כן. טוב, מי ששאלה פה על ה-RFI יחדו למצוא. מי זאת? היי. קודם כל, כמו שמצאו את הכל קורה לעידוד מפעלים, זה מפורסם בכל מקום. אין לי בעיה, אני פיזי, אני בעצמי, פשוט לשלוח את הקישור לכל קורה, לכל מי שצריך. תקשיבי, יש פה רשימת קשר של אנשי קשר, תשלחו אותה ברגע שיתפרסם, נשלח לכל מי שרלוונטי פה, אתם יכולים גם להפיץ. יש לנו את דרכי ההפצה שלנו, כמו שהכל קורה של ה-25 מיליון שקל של משרד הכלכלה לעידוד מפעלים, הוגשו לזה בקשות, והצלחנו להגיע לכולם, עשינו גם כנס, גם עשינו שיתוף ציבור, גם היה כנס במשרד הכלכלה, גם אחרי זה הבאנו את מנכ״ל רשות ההשקעות לרשות הבדואים, גם את כל היזמים, אותו דבר, למצוא את זה, זה לא, אני לא חושב שזו תהיה בעיה, אלא אם כן את, אוקיי, לגבי בינוי כיתות לימוד, לא הבנתי במה לא הייתי מדויק, יש 236 מיליון שקל בהרשאות ברשויות המקומיות, בתשעת הרשויות המקומיות שלנו. זה לא מדויק? הבנתי, אוקיי. לגבי השלמת השכלה למבוגרים, מי ששאל פה, אנחנו ניסינו להכניס את זה לספר תוכניות עבודה של תוכנית החומש. זה לא הצליח. משרד החינוך יש לו נושא שיש לו דברים שהם חשובים כמו השכלת מבוגרים, יש לו דברים שהם חשובים יותר שבהם הוא השקיע בתחום הפדגוגי 112 מיליון שקל,
ניסינו לאחר תוכנית החומש איכשהו לקחת עוד איזשהו תקציב, פנינו, אין לי איזושהי בשורה טובה, אבל ניסינו לעשות את זה. יש תעדוף של משרד, אם הוא חושב זה חשוב יותר, או זה עבד פחות טוב בחומש הקודם, מבחינה מקצועית, זה עבד פחות טוב מבחינתם בחומש הקודם, היה דברים יותר חשובים להכניס בחומש הזה, וזה מה שהם, זה מה שהוחלט משיקול דעת מקצועי שלהם. מה לא הבנת? השלמת השכלה למבוגרים לא הוכנסה בגלל שיקול דעת מקצועי של משרד החינוך, היה להם תקציב. להבנתי היה להם דברים יותר חשובים והחוסרים הם גדולים. תראי, אבל לא, התוכנית הזאת, רגע, לא, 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 רגע, רגע, בוא, תנו לי לדייק רגע את הדברים. התוכנית הזאת נעשתה בשיתוף פעולה מלא, והיו כמה שיתופי ציבור. נו, ולא היה, התוכנית לא נבנתה בשיתוף הציבור? לא... לא, היא מדברת על תוכנית החומש, לא על מה שאנחנו, אני והדנים. היא מדברת על תוכנית החומש עצמה, לא על התוכנית שאת ביקשת, שגם לה פחות או יותר יש... אנחנו ניסינו אחרי זה להוציא את התקציב הזה, לא הצלחנו. אם יש לחברת הכנסת איזה ש... נדבר על אחרי זה, אם אפשר באמת לקדם את זה. לא בהכל אנחנו מצליחים. נכון? אני מוכן לנסות לעשות את זה עוד פעם. תאמינו לי שאם אני אומר שניסינו ולא הצלחנו, ניסינו ולא הצלחנו. רגע, אבל ממש במבזק, לגבי חסם השפה שדובר פה, ממש במבזק, התוכניות כוללות טיפול בשפה מגיל, ממש מהגילאים הכי קטנים, לאורך הגן, בית ספר, חטיבה עליונה, תיכון, ועוד הכנה לעברית תעסוקתית. זאת אומרת, בתקווה שזה יכסה שיעור גדול מהאוכלוסייה. אוקיי, בנושא סטטטוריקה, אני עונה לך ישירות על השאלה. סטטטוריקה זה לא ההתמחות שלי, זה לא אני מתעסק בנושא ההתמקצעות שלי, זה פיתוח כלכלי חברתי. תחבורה ציבורית לא הייתה בשנת 2009, ראינו את זה במצגת הקודמת, נכנסה לכלל היישובים. תראה, לתקן בשרבית קסם, או לשבת על במה ולהגיד, בסדר, ייפטר תוך זה, תוך זה, זה לא רציני. תחבורה ציבורית לא הייתה ב-2009, עכשיו יש ברוב היישובים הבדואים בנגב, יש בספר תוכניות עבודה, יעדים לתחבורה ציבורית. הדברים לוקחים זמן, זה לא, ממש לא, הלוואי שזה היה מהיום להיום. זה לוקח זמן. אני אחסוך לך, אני לא עוסק בהריסות בתים. אני חוסך לך, אני לא עוסק בהריסות בתים. הנושא של הריסת בתים הוא לא הלב של הכנס, וכל השאלות אני מבינה שזה ייקח
כך עד מחר, עד שנסיים עם השאלות. בואו נסיים כבר ונתמקד, ויש לנו עוד פאנל אחר שצריך להתקיים. אולי אני התחלתי בציניות ואמרתי שתוך שעה אנחנו נפתור כל הבעיות, אבל אני חושבת בשעה אנחנו פתחנו הרבה נושאים שכנראה ייקח הרבה תהליכים על מנת לסגור אותם. אני חושבת גם הקהל וגם אתם תרמתם מתוך הניסיון שלכם. בעיניי הנושא נשאר פתוח ויש המון מה לעשות לשילוב אנשים בשוק התעסוקה בצורה הוגנת ומכבדת ולא מפלה ולא פוגעת. אז תודה רבה לכם ו... אני מודה לכל מי ששתף, למיכל, לרימה וליריב, אבל המטרה של הכנס זה לבוא ולשמוע את השטח. תשמעו את השטח, תקחו את המודלים שיש בשטח, ותקחו את זה ותבנו תוכנית שיש לה מטרות ויעדים שאפשר להשיג ממנה נשים שיעבדו ויהיה להם מקום ויהיה להם ביטחון, אפילו שתהיה עצמאית ותוכל לחיות.